בסדר גמור. אז היום אנחנו נמשיך ונגיע, נראה אם נצליח לסיים או לא לסיים את המאמר של הרב סולובייצ'יק, שהתחלנו ללמוד על חנוכה, הלכות הרמב"ם לחנוכה, אז נתחיל עם זה היום, נמשיך עם זה היום, וכמה נספיק. ככה, הספקנו יפה עד עכשיו, ברוך השם. רק אני אשתיק את הטלפון שלא יפריע לי באמצע, בסדר גמור. אז רגע, בסדר. אז אנחנו עדיין בהלכה הראשונה של הרמב"ם, ממשיכים, אבל גם נעבור בעזרת השם כבר להלכות היותר, ההלכה השנייה כבר, נתקדם לעוד הלכה, אולי לשלישית אפילו נגיע. ההלכה הראשונה שבעצם מדברת על הרקע ההיסטורי, על הרקע ההיסטורי של חנוכה, על הסיפור ההיסטורי, ובעצם אנחנו עכשיו, מכל דבר, הרמב"ם דקדק, למה הוא צריך להזכיר על יוונים, למה הוא צריך, אתם זוכרים, עד עכשיו מה שראינו, מכל מילה הוא דקדק, הרב סולובייצ'יק דקדק איזה רעיון זה בא להעביר, ואנחנו ממשיכים באותו קו. אז נשתף מסך, בסדר, הנה. אז המילים הבאות, והעמידו מלך מן הכהנים, כן, ככה אומר הרמב"ם, כן, שעמדה מלכות יוון, וניצחו בית חשמונאי, וגרו בית חשמונאי הכהנים הגדולים, ושיעום ישראל מידם, והעמידו מלך מן הכהנים. למה צריך להוסיף את העניין הזה? ככל הנראה, ראה הרמב"ם את עלייתם של הכהנים לשלטון כדבר שתוכנן בידי השגחה לשם ישועתם של ישראל, כן, הרי יש לכאורה ביקורת על זה שהעמידו מלך מהכהנים, אולי זה ביקורת, שאמורה להיות מלכות רק מבית דוד, אבל הרמב"ם מכניס את זה כחלק מהעניין שבגללו אנחנו חוגגים את חנוכה. הוא מוסיף, העמידו מלך מן הכהנים. אז כן, הוא אומר, כנראה הרמב"ם מבין את זה כי זה משהו שכן היה ראוי. הרמב"ן, כן, בפרשת ויחי, לא יקום שבט ביהודה וכולי, ראה את מינוי החשמונאים למשרת המלך כעבירה נגד ההלכה, וזקף את סופה הטרגית של השושלת החשמונאית לחובת מעשיהם בתפיסת שלטון לא להם בכוח. אך הרמב"ם ראה זאת כמעשה מיוחד של חסד מצד ריבונו של עולם, שבגינו אנו מחויבים להביע את תודותינו. כן, יש כאן בעצם איזושהי מחלוקת, הרב סולובייצ'יק מדקדק מכאן, שיש כאן מחלוקת ראשונים על היחס למלכות החשמונאים. האם מלכות החשמונאים זה היה נגד ההלכה, או שזה היה משהו רצוי? אז הרמב"ם אומר שמודים על זה שהעמידו מלך מהכהנים, משמע שזה היה רצוי. לעומת זאת הרמב"ן, הוא אומר שלא, הם היו צריכים, ניצחו, נכון, אבל אחרי זה היו צריכים להביא מישהו מבית דוד, ואותו להמליך, ולא לתפוס את המלוכה בידם. בגלל זה, אחרית שלטון החשמונאים היה ממש הידרדרות גדולה. אז שיטת הרמב"ם היא שכן, זה טוב. על כל מלך הוטלה משימה מסוימת שהיה עליה לבצעה. דוד צריך היה לסיים את כיבוש ארץ ישראל ולהבטיח את ביטחונה. שלמה נתבע להקים את המקדש. חזקיהו נקרא להפיץ את ידיעת התורה. על החשמונאים הוטל להגן על המקדש, לחסום את כניסתם של הטמאים ושאר אנשים בלתי רצויים לתוכו, והבטיח שקדושתו לא תחולל, תורתו לא תטומא, ויפה והדרו לא יועמו. תפקיד המקדש של ההשגחה על המקדש ושמירה עליו, אשר הופקד בידי אהרון ובניו, הוא עבר אל החשמונאים צאצאיו של אהרון. כן, בעצם אומר, למלכים, לאורך ההיסטוריה, היה תפקיד. והתפקיד בעצם בתקופת החשמונאים, התפקיד של המלך היה לשמור על המקדש. ומי מתאים מלשמור על המקדש מאשר הכהנים? הכהנים זה התפקיד שלהם. אז לכן, בתקופה הזאת שהמלוכה, התפקיד היה על המקדש, אז היה ראוי שהמלך יהיה מן הכהנים. זה דיוק מעניין, כי תבדקו את זה במקומות, אף אחד לא יגיד דעת הרב, לא חושב. שומע אותי? כן, שומע. שומע אותי? שומע, מרדכי. איך הכהנים, שהם עובדי המקדש, מובילי העם, כן. החליטו לקחת את המלוכה. זה לא אנשים שלא מבינים את זה ארכי פרחי, אלה אנשים מובילי העם, וידעו למי נועדת המלוכה.
יש את המלוכה, יש את הכהנה, כל אחד יש לו את התפקיד שלו. איך נכשלו בדבר הזה? אז עוד פעם, השאלה אם זה כישלון או לא. לדעת הרמב"ן, אתה צודק, זה כישלון. אבל לדעת איך שהרב סולובייצ'יק מסביר את הרמב"ם, אומר לא. אין איסור שכהן לא יהיה משבט, שמלך לא יהיה משבט יהודה. יש הבטחה של יהודה שהמלוכה בסופו של דבר היא שלו. אבל אם יקום מלך, אם יקום מישהו משבט אחר וימלוך וישלוט, זה לא שעברו פה על איסור, זה לא נגד ההלכה. ובעצם, למה בעצם באמת קיבלו החשמונאים את המלוכה? כי התפקיד של המלך באותה תקופה היה שמירה על המקדש. והתפקיד של שמירה על המקדש זה נועד לאהרון ובניו. לכן העמידו מלך מהכהנים כי זה בעצם משתלב, המלוכה והשמירה על המקדש השתלב לתפקיד אחד משותף. אז זה בעצם... זה לא מה שמקובל בכל ההיסטוריה, מקובל שזה היה כישלון של הכהנים, של מתתיהו ובניו, שהיו... אתה צודק. לא יכלו להעמיד, והם היו יכולים לשמור לעשות את כל הפעולות שלהם, ולשים מלך. אתה צודק. זה מה שאמרתי, שאני חושב שלא... כמו שישמרו, אבל המלוכה שתהיה אצל המלך, אצל משפן. עוד פעם. זה דוד המלך. זה חידוש פה, אין ספק. שמה שהרב סולובייצ'יק אומר חידוש, ולא נראה לי שתמצא עוד הרבה מקומות, או בכלל, שאומרים שלדעת הרמב"ם, הדבר שהמלוכה תעשה על ידי, שהמלוכה תיתן לכהנים, זה דבר רצוי. אבל הוא מדייק את זה, הוא אומר, למה הרמב"ם אומר שצריך להודות, בסדר? שצריך להודות, על זה ובתוך כל הרשימה של מה שצריך להודות, הוא אומר, והעמידו מלך מן הכהנים. למה? הוא לא מביא את זה כביקורת. וזה הרב סולובייצ'יק מדייק. הרמב"ם לא מביא את זה כביקורת. בסדר? בבקשה. כן. צריך להעיר שהמלוכה... כל סליחה. חמוד. מי מדבר עכשיו? דבר. מרדכי, דבר. המלוכה היא מיועדת לשבט יהודה לאורך כל ההיסטוריה. אין דבר כזה, זה מה שיקום איזה כוח ויחליט לקחת את השלטון ועוד ימצא לזה צידוקים. מאיפה אתה אומר את זה? זה לא... מאיפה אתה אומר את זה? אז אנחנו... אז נושא של ממלכת דוד והמשיח וכל זה שהם שבט דוד המלך. הוא יורד מהנסיבות כאלה שיבואו וישנו את זה, אז ירדנו מהנושא הזה. זה העניין של הנסיבות, זה לא קשור. מה שקיבלנו את זה לדורי דורות. עוד פעם, מרדכי, מאיפה אתה אומר את החובה הזאת? מאיפה אתה אומר את זה? מאיפה אתה אומר, אסור מישהו אחר יהיה מנהיג או מלך? נכון. אסור, היו צריכים לעשות את העבודה, יעשו את העבודה, אבל המלך זה דבר אחר. איפה זה כתוב? שממלכת, שהשם הבטיח לדוד שכל המלוכה דרכו, ושהמלך המשיח יהיה משבט דוד. שתי דורות אחרי דוד כבר קם ירבעם, שתי דורות אחרי דוד כבר קם ירבעם בנבואה של אחיה השילוני, ולקח את רוב עם ישראל אחריו. אז מה, אז בעצם זה נגד העם? אבל ירבעם זה לקח את זה בכוח. מה בכוח? זה לקח את זה, לא מצדיקים אותו. מה בכוח? אחיה השילוני נתן לו את זה. אחיה השילוני נביא. זה היה בנבואה מאת השם, שהם באים להילחם, להחזיר את עם ישראל, שרחבעם בא להילחם, להחזיר את עם ישראל, בא אליהם נביא, אומר, אל תילחמו, זה מאת השם. בסדר, אז נתן לו ונכשל. זה שנכשל זה עניין אחד, אבל השאלה האם אסור שיהיה מישהו שהוא מלך, שהוא לא מיהודה, איפה אתה מביא את זה שיש איסור כזה? ככה אני הבנתי. לאורך כל ההיסטוריה של עם ישראל. אז התשובה לזה, אני צריך לבדוק אולי...
זה רק בממלכת יהודה. לא יעשו שד בממלכת ישראל היו מלכים אחרים. מבן זרעו, יש לזה בכתובים, אני לא זוכר את כל הפרטים. כן, בתהילים, בסדר, אבל זה בממלכת יהודה. אבל על כל הארץ זה לא ברור. רציתי גם להוסיף הערה קטנה, שמי שנהיה מלך, זה היה באישור הרומאים, ולא כל אחד היה מתקבל לעשות את זה, צריך לומר את זה. שמעון הוא שקיבל הוא היה הראשון שהיה מלך, כי יהודה המכבי לא היה מלך. הוא קיבל מהרומאים? איזה רומאים? הוא לא קיבל מהרומאים. או מהיוונים. הוא מרד. הייתה מרידה והם הצליחו להקים. זה לא בדיוק. היה מרד של... מי היה מלך? צריך ללמוד את ההיסטוריה. החשמונאים. החשמונאים, נכון, היה שם מלך, אבל מי אמר שזה אסור? עוד פעם, איפה יש איסור? אני מסתכל בהלכות הרמב"ם, במניין המצוות של הרמב"ם. אין איסור, לא כתוב שאין איסור. אין איסור, אז אין בכלל בעיה, על מה אנחנו נדנים עכשיו? זה בדיוק השאלה. מה רוצים להסביר? לא צריך להסביר. אם אין איסור, אז זה הכל פשוט... איך מה? לא, אם אין איסור, אתה אומר אין איסור. אם אין איסור. כן. אני לא שומע אותך, מרדכי, פתאום. מה? עכשיו, תחזור עוד פעם, אם אין איסור. אם אין איסור, אין על מה לדון, הכל ברור. אז קמו, זה הקימו מלך עליהם, ואין שום בעיה, לא מתעורר שום בעיה. למה הבעיה קיימת? בגלל שהם חשמונאים, ולא משבט מלוכה. בוא, כהנים לא יכולים להיות מלכים. מה אם התעסקו גם במלוכה וגם בכהונה? אני אקרא לך את הרמב"ם מהלכות מלכים. בסדר, דבר ראשון, הרמב"ם אומר שאסור למנות מלך גר. זה האיסור, זה האיסור שמופיע בתורה. בסדר, אסור למנות מלך גר. זה איסור אחד, לא כתוב אסור למנות מלך משבט מנשה. כתוב אסור למנות מלך גר. זה איסור. לשבט אחר אין איסור. אבל אני קורא לך את ההלכה, מתוך הלכה ז' בפרק א' של הלכות מלכים ומלחמות, כיוון שנמשך דוד, זכה בכתר מלכות, וראי המלכות לו ולבניו הזכרים הכשרים עד עולם, שאמר כי שכה יהיה נכון עד לעולם, ולא זכה האל אלא לכשרים, לא זכה אלא לכשרים, שנאמר ינשרו בניך בריתי. אף על פי שלא זכה אלא לכשרים, לא תקרא את המלכות מזרע דוד לעולם. הבטיחו הקדוש ברוך הוא בכך שנאמר, אם יעזבו בניו, תורתי ושבתי לא ילכו, ובגדים שבט פשעם, ונגעים עוונם וחסדי להפיר מאימו. בסדר? ואז ממשיך הרמב"ם. נביא שהעמיד מלך, משאר שבטי ישראל, והיה אותו המלך הולך בדרכי התורה, והמצווה ונלחם מלחמות השם, הרי זה מלך, וכל מצוות המלכות נוהגות בו. אף על פי שעיקר המלכות לדוד, ויהיה מבניו מלך, שראה אחרי השונה העמיד ירבעם ואמר לו וכולי. וזה. ואז הוא ממשיך, מלכי בית דוד הם העומדים לעולם, שנאמר כי שכה יהיה נכון עד עולם, אבל אם יעמוד מלך משאר ישראל, תפסוק המלכות בביתו, שואל לירבעם דבר, אך לא כל הימים. כלומר, הרמב"ם אומר את זה במפורש, אין איסור שיהיה מלך משבט אחר, רק הם ידעו שבסופו של דבר המלכות תחזור לבית דוד. המלכות בדוד היא מלכות לעולם. המלכות לשבט אחר היא מתישהו תיגמר. היא לא לעולם. יש עוד הבדלים במלכות בדוד למלכות מלך אחר, איך מושכים אותו וכו'. אבל בסופו של דבר, הרמב"ם לא רואה בזה איסור. הוא רואה בזה משהו נכון לשעתו. ובאותה שעה היה נכון שהמלך יהיה מהכהנים, והם לא עשו בזה שום איסור. הרמב"ן אומר שזה היה איסור, כן, הוא אומר שהם לא היו בסדר. זה הרמב"ן על פרשת ויחי, על ברכת יהודה. אבל אין הסכמה לכך, זה מה שאומר הרמב"ן, אבל אין הסכמה לכך.
מחלוקת ראשונים. יש דנים שהם, אנשי חשמונאים לא עשו מעשה שלא יעשה. יש מתנגדים לתפיסה הזאת של הרמב"ן. נכון, זה מחלוקת ראשונים, יש רמב"ן ורמב"ן. מחלוקת ראשונים. בסדר, הנה למדנו יפה מאוד, יש כאן מחלוקת ראשונים, העמקנו בדבר. יש מחלוקת ראשונים עם החשמונאים, עשו טעות, וזה היה נגד ההלכה שהם בעצם, הם תפסו את השלטון, או שבעצם לא, הם היו מתאימים דווקא לשלטון, ודווקא זה היה בזמן הזה, זה היה המלכות הראויה. באותה תקופה של שמירת המקדש, זה היה מה שעומד במרכז. אז באמת אנחנו רואים פה שיש כאן את המחלוקת הזאת. וזה אחד הדברים שאנחנו מודים עליהם, שעמדה מלכות מהכהנים. ואז הוא ממשיך הרמב"ם, ואומר, וחזרה מלכות לישראל. כן, עכשיו אמרנו, והעמידו מלך מהכהנים, למה צריך להמשיך וחזרה מלכות לישראל, את המילים הללו? מדוע צריך הרמב"ם לומר לנו וחזרה מלכות לישראל? אם לא היה די בכך שהמקדש לוקה ותואר, וכי עבודת הקורבנות הושבה על כנה, כן, מה אתה מוסיף גם את המלכות? אנחנו, מהי חנוכה? וכולי, שתראו את המקדש, חנכו את המקדש, והיו 7 נרות, שהנרות דלקו 8 ימים. אז מה העניין של המלכות? הדיכוי הדתי והפיזי חדל. יהודים יכולים ללמוד תורה ולקיים מצוות. נשים יודעות ניצלו. חוש יהודי זכה להגנה. הגמרא שואלת, מדוע אין קוראים הלל בפורים? כאשר נעשו בו ניסים גדולים שהצילו את עם ישראל מכליה. אחד תשובה אומרת, כי קריאת המגילה היא תחליף לאמירת ההלל. ותשובה אחרת, אין קוראים את ההלל, משום שהנס התרחש מחוץ לארץ ישראל. תשובה, מישהו רוצה להגיד משהו? תשובה שלישית קובעת, כי הפסוק אומר, הללו עבדי השם. וכאן צריכים עבדי השם לומר את ההלל, אבל הנס שהתרחש בפרס נסע לעבדי אחשוורוש, לא לעבדי השם. גם אם לאחר שמרדכי נתמנה לראש השרים והתהלך בלבוש מלכות, עדיין היה משרתו של אחשוורוש. צריך היה לתת את דעתו בכל רגע על גחמותיו ועל מצב רוחו של המלך. כן, פתאום הוא השתגע והחליט את החלטה מטורפת. לו רצה אחשוורוש, היה עושה למרדכי מה שעשה להמן. על פי תשובה זו, אין זה חשוב אם אנו מצויים בארץ ישראל או בכל מקום אחר. החשובה העובדה שמה שאירע בפרס התרחש בחסדו, בטוב ליבו ובנותו של אותו אדם שוטה ובלתי יציב. אחשוורוש, אשר גחמותיו היו פרדוקסליות, ואשר יחסו יכול היה להשתנות בכל רגע. מאות אלפי יהודים ניצלו, אך לא היה בכך כדי להצדיק את אמירת ההלל. שיהודים בפרס חסרו את תחושת הביטחון. כלומר, הצלה בלבד היא לא מספיקה להלל. עצם ההצלה, בין פיזית בין רוחנית. צריך משהו מעבר. איזה מצב חדש. ממשיך הרב סולובייצ'יק. לולא היו היהודים עם חופשי בארץ ישראל לאחר נס חנוכה, לא הייתה הצדקה לאמירת ההלל. משום שבמקרה זה היינו עבדי אנטיוכוס, ולא עבדי השם. כן, אם היינו מצליחים לגרום לו לבטל את הגזרות, וזה הכל, אבל עדיין האנטיוכוס היה שולט פה בארץ, ולא היינו מקבלים שלטון עצמי, אז לא היינו אומרים את ההלל. נראה שהדורש לא היה מובץ. אלא אמין שיודעים הם חזקים והקשנים מכדי שיוכל להתגבר עליהם. ועל כן היה מפרסם צו סובלנות, שעל פיו יוכלו היהודים לשמור תורה ומצוות. במקרה כזה היינו עדיין מבחינת עבדי אנטיוכוס. ברגע שבו חזרה מלכות לישראל, הם תקנו אמירת ההלל. איש לא היה נביא, ואיש לא יכול היה לדעת כמה זמן יימשך מצב זה. אך היהודים נהנו מתחושה של ביטחון. הם רכשו מחדש את ריבונותם. סליחה. כן. סליחה. כן, האם יכול להיות שלא אומרים הלל בפורים בגלל שהנס לא קרה בארץ ישראל? אחת התשובות. מה? זאת אחת התשובות. בגמרא יש 3 תשובות, בסדר? אני אומר, זה אולי בגלל זה, סתם אני ניחשתי. נכון, אז הנה, אז ניחשת יפה. יש 3 תשובות בגמרא. בגמרא יש 3 תשובות. אחד התשובות, אתה אומר, בסדר. שואלים למה לא קוראים הלל בפורים. 3 תשובות מופיעים בגמרא. הקריאת המגילה היא ההלל, כן? קריאתה היא אמירתה, בסדר? זה ההלל. הלל בפני עצמו. כן, זה הלל. לקרוא את קריאת המגילה, זה כבר כאילו, לא צריך הלל. כי כבר אמרנו הלל. 2, זה שבעצם זה נס שנעשה בחוץ לארץ, והנס שנעשה בחוץ לארץ לא אומרים הלל, ואז יש שאלות באמת לגבי יציאת מצרים, גם נס שנעשה בחוץ לארץ.
כן, אבל יציאת מצרים עוד לא הייתה הארץ. עוד לא קיבלו את הארץ. אבל עדיין, זה נעשה מחוץ עוד לא התחילו עם הסיפור של הארץ. בסדר, הגמרא שואלת את השאלה. זה משהו אחר, אי אפשר לעשות את השוואה כזאת. הגמרא שואלת את השאלה מתרצת, ודבר שלישי שאומרת הגמרא, ועל זה הוא מתמקד, על זה שעקת לעבדי אחשוורוש שלנו. כלומר, עם כל הכבוד להצלה, זה לא מספיק. הצלה זה לא מספיק. ובתפיסה הזאת אנחנו אומרים. כלומר, הוא מסביר כאן שהרמב"ם פוסק כמו הדעה השלישית, כי אחרת הוא לא מדגיש את המילים וחזרה מלכות לישראל. חזרה מלכות לישראל זה אומר, עם ישראל נהיה חופשי. ובעצם מה שאומר, אני אקרא עוד פעם את הפסקה, את החלק האחרון של הפסקה, ברגע שבו חזרה מלכות לישראל, הם תיקנו את אמירת ההלל. איש לא היה נביא ואיש לא יכול היה לדעת כמה זמן יימשך מצב זה. יהודים נהנו מתחושה של ביטחון, הם רכשו מחדש את ריבונותם ואת כוחם הפוליטי. איש לא אמר להם מה לעשות, מה להימנע. בשביל זה, למסגרת החנוכה. בשביל זה גם אומרים את ההלל כשהקמנו את המדינה. נכון. אנחנו ביום העצמאות קוראים את ההלל, כי זה בארץ ישראל. בדיוק. שבעצם אמירת ההלל זה בעצם השלטון העצמאי הזה. עכשיו, אתה לא יודע, מי ידע מדינת ישראל תשרוד שנה, 10 שנים, 20 שנה, 70 שנה, 200 שנה, לא יודע כמה מדינת ישראל תשרוד, בסדר? גם הם לא ידעו שקמה מלכות החשמונאים, שפתאום נהיה עצמאות, לא ידעו כמה זמן עד שהיוונים עוד פעם השתלטו על העניינים. האם זה ייקח תוך... לא ידעו, אבל ברגע שעכשיו יש שלטון עצמי זה מספיק לומר את ההלל. אז בשביל כך מתאים ההלל למסגרת החנוכה. בעצם ההלל לחנוכה זה מתאים. הנה, סיימנו את ההלכה הראשונה, אחרי 3.5 שיעורים, עכשיו מתחילים את ההלכה השנייה, אבל בהלכות השניות הרב סולובייצ'יק יותר מקצר, לא מדקדק בכל דבר, נותן רעיונות. ממשיך הרמב"ם לספר את סיפור חנוכה. אז הדבר הראשון שדיברנו, דיברנו בעצם על הגזרות, על הניצחון, על המלכות. הלכה ב' מדברת כבר על העניין של נס פח השמן. וכשגברו ישראל על אויביהם, ואיבדום ב25 בחודש כסלו, היה ונכנסו להיכל, ולא מצאו שמן טהור במקדש אלא פח אחד, ולא היה בו להדליק אלא יום אחד בלבד, והדליקו ממנו נרות המערכה 8 ימים. סליחה, כן, הנושא של 8 ימים, עושים את זה בגלל פח השמן. נכון. זאת אומרת, אם לא היה נס פח השמן, והיה נס הגדול שניצחנו וזה, אז אולי עושים רק יום אחד. השאלה, אם בגלל זה שהספיק 8 ימים, ואולי נספיק 10 ימים, אז זה עושים 10, זה נראה מוגזם כזה, בגלל שהרצו הרבה ניסים גדולים, קראו לנו, ולא עשינו הלל, ולא עשינו כזה ימים ארוכים, אלא הסתפקנו באותו יום שהזכרה ועשינו הלל. אבל כאן עושים, בגלל הנס הזה, הרבה ניסים יותר גדולים מזה קראו לנו, ולא ערכנו את זה, ולא עשינו את זה ימים בהתאם. זאת אומרת, אם לא היה קורה הנס של פח השמן, אז היינו עושים יום אחד. יכול להיות. אבל אתה שואל שאלה מצוינת, שבעצם נוגעת למה שאמרנו לפני רגע. אמרנו, למה הלל? כי ניצלנו, כי יש פתאום מלכות לישראל. אז למה 8 ימים? למה נס פח השמן מצריך אותנו 8 ימים? הרי ההלל הוא לא על נס פח השמן, כי היו הרבה ניסים, כאילו גם היו המוראים שהיו להם ניסים כאלה, והיו סיפורים בזה שפתאום משהו הספיק להרבה זמן, או שמשהו שלא אמור לדלוק דולק. כלומר, הניסים כאלה קרו, אז מה, אנחנו, על נס זה מסוים, גם אם היה במקדש זה ההלל, אבל אמרנו, הלל זה לא סתם כך אומרים הלל על כל נס, אתה בא ואומר הלל. כאן אם מישהו עכשיו יזכה בלוטו, אז לא יזכה בלוטו, מישהו עכשיו מגלה פתאום שהמכל דלק שלו הצליח לנסוע לו 4 חודשים, אז מה, הוא צריך להגיד הלל? מה הקשר בין זה בין הלל? הלל זה עניין לאומי, עניין של המלכות חזרה לישראל. ובכל זאת אנחנו מציינים את זה באותו אירוע של נס פח השמן.
באמת זו שאלה טובה. תשובה אני לא יודע אם יש לי בשבילך, אבל השאלה היא טובה. אבל בעצם הרמב"ם בהלכה השנייה, הוא מדגיש את נס פח השמן, כן? ולא היה בו להדליק אלא יום אחד בלבד, הדליקו ממנו נרות המלאכה 8 ימים, עד שקדשו זיתים והוציאו שמן טהור, כן? אז הנרות דלקו 8 ימים. ואז שואל הרב סובצ'יק שאלה, ואולי אתה אומר, בשביל מה השאלה, אבל בסדר. מדוע דלקו הנרות 8 ימים ולא 15 או 5 ימים? כן, למה דווקא 8 ימים? למה לא 15 ימים? למה לא... 8 ימים בגלל המרד שהספיק ל8 ימים. אבל למה שהוא צריך להספיק ל8 ימים? למה שלא אכל שהשמן הספיק לחודש? אבל זה הספיק, זה המציאות, שהוא הספיק להם ל8 ימים. אם היה מספיק להם ליותר, אז אולי הם חושבים אחרת. אבל המציאות היא ניסית. למה הנס הספיק ל8 ימים ולא הספיק למה הנס הספיק ל8 ימים? כן. כי זה הנס, מה זה למה הספיק? ואם היה מספיק ל7 ימים, היית אומר למה 7 ימים? נכון, בדיוק זאת השאלה. זה בדיוק השאלה. זה בדיוק השאלה. הנס לא נעשה סתם, הוא לא שרירותי. הקדוש ברוך הוא עושה, סובב רולטה, בוא נראה כמה ימים הנס שמן הזה הספיק, ועד עליו 8 ימים, בוא נשים לכם 8 ימים על הנרות. לא, אם הוא רוצה נס, יש איזה עניין דווקא 8 ימים. אנחנו צריכים להבין את זה. בסדר, צריך להבין. מה שקוראת, אנחנו גם הפירוט שיתנו זה יותר ניחוש, יותר נסה להסביר, אבל זה לא בהכרח. היא קוראת, זה מה שהיה שם. בסדר, בוא נראה מה... למה הוא לא הספיק לכל החיים? מה זה שאלה? נכון, זה השאלה, למה 8 ימים? הנה, אז בוא תשמע תירוץ. אז הוא אומר, הם נזקקו לכמה ימים כדי לנסוע אל הגליל, כדי להשיג זיתים, ליום או ליומיים כדי להכין את השמן, ולזמן נוסף כדי לחזור. ולא דלקה כל עוד היה צריך לייצר שמן, אשר יאפשר להמשיך את הדלקת המנורה בדרך טבעית. כלומר, הנס נעשה עד הנקודה שכבר היו יכולים להסתדר לבד. לפני כן לא אכלו, אחרי זה כבר לא היה צריך. אז הנס הוא מדויק. הוא בדיוק לזמן שאתה צריך את הנס, לא מעבר, גם לא פחות. טוב, זה תירוץ. עכשיו, אני אגיד לך עניין של 8 ימים, אני חושב, עלה לי בראשי עכשיו, מה זה 8 ימים? באמת 8 ימים לוקח לעשות שמן? מאיפה זה ה8 ימים שלוקח לעשות שמן? הרי תמיד לימדו אותי בגן ככה, ש8 ימים לוקח להכין שמן. שמן, אתה שם את המשקול, את זה, יוצא שמן. זה לא יוצא ב8 ימים. אני חושב שזה עניין, לפחות קצת שמן, שיהיה לך קצת, ואחרי זה תייצר יותר, אבל אתה לא צריך להביא גלונים גדולים של שמן בהתחלה. אני חושב שהעניין הוא של טהרה, כלומר, השמן היה טהור, הם רוצים לייצר שמן טהור, אז צריך 7 ימים כדי להיטהר. 7 ימים של טהרה, וביום השמינים ייצרו את השמן. זה לפי דעתי העניין שלקח שחדמת את זה עכשיו, למה 8 ימים? כי צריך 7 ימים להיטהר, אחרי שהם היו במלחמה, והיו בטח חיים מתים וכולי, ובעצם היו בטומאת מת, והיו צריכים להיטהר מטומאת המת. אולי מצאו את אפר הפרה באותו זמן גם, ואז היה להם 3 ימים, אחרי 3 ימים להיטהר, או אחרי 7 ימים עוד פעם, ואז הם ביום השמיני יכלו לייצר שמן. ואז שמן טהור היה רק אחרי 8 ימים. מכל זה ניתן להפיק לקח מוסרי. השם עושה לנו ניסים כמובן, אך הנס לעולם איננו בלתי מוגבל. לעתים מצוי אדם במצר ואיננו יכול לפתור את בעיותיו שלו. ועל כן אומר השם אירוע טכני בנס כלשהו, כן? לפעמים אדם צריך נס, אין מה לעשות. הוא מסייע לאדם, מציע לו שעת כושר להשיג מחדש את עצמאותו ואת כושרו ליזום. כאשר יכולה ידו של האדם להשיג דבר מה, אין השם רוצה להחליף את היוזמה האנושית בנס, כן? השם לא רוצה שהעולם יתקיים כל הזמן בנס, או שאדם יהיה רק בנס, לא, הוא רוצה שיזום באופן עצמאי, שהכל יהיה מעשה אדם, אלא אם אין ברירה. כאשר היוזמה האנושית איננה יכולה לחולל דבר מה, השם מתערב. כאשר אנו רואים אדם טובע, אל לנו לומר כי השם צריך להצילו.
עלינו לעשות זו. זהו כלל אתי, חובה מוסרית. כן? אז בעצם, ועם כל זה, אז כאילו, אז בעצם השם שולח לנו נס, כי זה מה שצריך עכשיו, אבל זה מה שצריך ולא מעבר. ועם כל זה, תירוחו של החג הוא בעייתי, כן, היום נכנס כאן קצת לשאלה שלך, מרדכי. הרמב"ם מספר לנו כי הניצחון הסופי התרחש בכ"ה בכסלו. לאחר שזכו בניצחון, נכנסו למקדש והחלו בחיפושים אחר שמן, ולבסוף מצאו פח שהיה נתון בחותמו השלם של כהן גדול. כן, התחילו בהדלקת נרות ביום כ"ה בכסלו, מאוחר אחר הצהריים. הלילה הראשון של חנוכה היה בין כ"ה לכ"ו. לא, זה לא... אחר אנחנו חוגגים את הלילה הראשון של חנוכה בין כ"ד לכ"ה. בגלל שהיה זה הגיוני הרבה יותר להתחיל את ימי החנוכה ביום כ"ו, היום שבו התרחש הנס. אז כאן זה כבר שאלה יפה, הוא שואל פה בעצם, שאלה קצת פלפולית כזאת. קצת מזכיר את קושיית הבית יוסף, אבל... מתי התחילו להדליק את המנורה? הנס ניצחו, הגיעו לבית המקדש בכ"ה בכסלו. מחפשים, מוצאים שמן טהור. מתי מדליקים בין הארבעים, נכון? כאילו כבר בקורבן תמיד של בין הארבעים מדליקים את המנורה. הדליקו את המנורה. זה המעבר של בין כ"ה לכ"ו. מתי אנחנו מדליקים את החנוכיה? במעבר של בין כ"ד לכ"ה. אז למה אנחנו לא מתחילים את חנוכה במעבר של בין כ"ה לכ"ו? אנחנו מתחילים את חנוכה במעבר של בין כ"ד לכ"ה. נשים לבנו לכך שהרמב"ם לא מתייחס אליו רק כאל נרות המערכה. כן, זה לא נרות המערכה, שהרמב"ם מתייחס למנורה כאל נרות המערכה. רק בפסוק אחד בתנ"ך קוראה מנורה בשם נרות המערכה, כן? מאיפה השם הזה נרות המערכה? כאשר השלימו האומנים שבצלאל ואליהו את מלאכתם והביאו את הכלים למשכן, כלו כלים אלו את המנורה הטהורה, את נרותיה, נרות המערכה. חז"ל מעולם משתמשים בביטוי זה, ואין זה מקרה כי הרמב"ם נזכר בו דווקא כאן, כן, זה ביטוי ייחודי נרות המערכה. למה הרמב"ם משתמש בו? כלומר, והדליקו את המנורה שיגיד, נכון? והדליקו ממנו את המנורה הטהורה, לא יודע מה. הדליקו ממנו את נרות המערכה 8 אמירה. למה הוא מביא את זה? וברמב"ם צריך לדייק. אם הוא בא ואומר לנו מילים מסוימות, הוא מפנה אותנו לאיזה מקום. אכן, בהלכות בית אבחה, בהלכות תמידות נוספים, הוא משתמש רבות בביטוי מנורה, אך לעולם אינו מדבר על נרות המערכה. במקדש היו מדליקים את המנורה בשעות אחר הצהריים המאוחרות. והיא דלקה משעות אלה ועד שעות הבוקר, מערב עד בוקר. בבוקר הייתה מתבצעת הטבת הנרות בידי הכהנים. הם היו מסלקים את הפתילות הישנות ואת שאריות השמן שנותר בגביעים. מסלקים לתוכם שמן טרי ומכניסים לתוכם פתילות חדשות. במשך היום לא הייתה מנורה מהירה, ורק נר תמיד הפיץ את אורו. כן, בעצם זו שאלה, עכשיו מכניס למחלוקת ראשונים, אם המנורה דלקה רק בלילה, או היא דלקה גם ביום, אם הדליקו אותה גם בבוקר מחדש או לא. אז הוא אומר, זו דעתם של מרבית הראשונים. אך הרמב"ם איננו מסכים עמהם. נתת דישון המנורה והטבת הנרות בבוקר בין הארבעים. כן, זה אותו דבר. שמה שעשו בבוקר עשו בערב. כלומר, להוציא את הפתילות, להכניס פתילות ולהדליק. אז מה שעשו בערב עשו בבוקר. אז היה את החלפת הפתילות וההדלקה גם בבוקר וגם בין הארבעים. שאר הראשונים קוראים, כי רק נר התמיד נותר דלוק ביום. אך הרמב"ם אומר כי כל 7 הנרות דלקו, כן, נר התמיד זה נר המערבי. לא נסביר כאן את פרטי פרשנותו לפסוקים. על פי הרמב"ם הייתה המנורה מוכנה כראוי בכל עת. היא דלקה תמיד, נרות המערכה הם נרות ערוכים, נרות מוכנים להדלקה, נרות שדלקו תמיד, לא רק במהלך הלילה, אלא בלא הפסקה, כי זה בעצם העניין של נרות צריכים כל הזמן לדלוק. הרמב"ם אומר כי ביום כ"ה בכסלו הם מצאו פח אחד שיכול היה להספיק ליום אחד. יודעים אנו שהם נהגו לצוק חצי לוג בכל פעם שמילאו את גביעי המנורה, שחצי לוג שמן הספיק לבירה במשך כל הלילה, כן? במשך לילות טבת, כן? בלילות עכשיו, אנחנו בלילות הכי ארוכים, בדיוק עומדים להיכנס ללילה הכי ארוך בשנה, עוד שבוע. אז חצי לוג זה הספיק לבירה של כל הלילה.
ומן הפסוקים אנו למדים כי יש ליצוק כמות של שמן האמורה לבעור מערב עד בוקר. כיוון שאת הנרות הדליקו פעמיים ביום, הם סגו ללוג שלם לכל יום. כאשר אומר הרמב"ם והדליקו ממנו נרות המערכה, הוא מבקש להצביע באמצעות ביטוי נרות המערכה על כך שהנרות דלקו תמיד, והם הודלקו פעמיים ביום, גם במשך אותם 8 ימים. כיוון שהדלקת נרות שאנו מקיימים חייבת להתאים פחות או יותר למה שאירע. מדוע איננו נדרשים להדליק נרות חנוכה פעמיים ביום? אז אם ככה, לפי הרמב"ם צריך להדליק, כלומר, איך שזה מסביר את זה הרמב"ם, זה לא שהנר המשיך לדלוק כל הזמן. סליחה. כן. הנר הזה, מה שמצאו בפח השמן, הדליקו בו נר אחד, או הדליקו את כל המנורה? את כל המנורה. 8 נרות. 7 נרות. 7 נרות, הם הדליקו 7 נרות מהפח הזה. 7 נרות. אז למה אנחנו עושים כל יום משהו אחר? אז גם אנחנו צריכים להדליק כל יום 7 נרות. זה עניין אחר כבר, למה אנחנו לא צריכים להדליק את המנורה, ולא צריכים לעשות בית המקדש אצלנו בבית. אנחנו צריכים להדליק זכר לנס, אז זה נר אחד. מספיק נר אחד. זה לא, המטרה זה רק להזכיר את הנס, זה לא לחכות את הנס. אבל בעצם אומר לנו כאן הרמב"ם דבר, הרב סולובייצ'יק, דבר מעניין, שיש הרבה תפיסות איך נעשה נס חנוכה, הנס של פח השמן. האם הכניסו את השמן פעם אחת, נגמר בכד השמן, הדליקו וזהו, בער 8 ימים, לא היה צריך להדליק, לא היה צריך שום דבר. בסדר? זה הבנה פשוטה, כאילו, זה מה שאנחנו אומרים, דלק 8 ימים, זה דלק 8 ימים, הדלקתי והנה, דולק, לא נכבה, לא נכבה, לא נכבה. אבל בסופו של דבר, אם זה דלק 8 ימים, אז היה חסר משהו בעבודת המקדש. כי עבודת המקדש זה לדשן בבוקר ובערב את הנרות, כלומר, צריך להוסיף שמן, אבל בעצם הלוג שמן הזה, הוא הספיק לשמוע, כלומר, כל פעם מחדש הכניסו שמן, והדליקו. וכל פעם מחדש, זה גם מתרץ לקושיית בית יוסף המפורסמת, שבעצם, זה אחת התירוצים, שבעצם זה לא שהיום הראשון לא היה נס, גם היום הראשון כבר היה נס, כי למרות ששפכו שמן לתוך המנורה, עדיין נשאר שמן בכד. זה כבר היה נס. אז הוא אומר, אם ככה, ולפי הרמב"ם צריך להדליק נרות פעמיים בבית המקדש, גם בבוקר וגם בין הערביים. אז גם בנרות חנוכה צריכים להדליק בבוקר ובין הערביים. כיוון שהדלקת נרות שאנו מקיימים, חייבת להתאים פחות או יותר למה שאירע. מדוע אנו נדרשים להדליק נרות חנוכה פעמיים ביום, בבוקר ובערב? הרמב"ם אומר את אפשרות זו, כאשר הוא אומר, כי את הנרות יש להדליק בערב, בכל לילה ולילה מ8 הלילות. בכל לילה להשמיע את המילים בערב, או בכל לילה ולילה מ8 הלילות, כן, מה זה בערב בכל לילה ולילה מ8 הלילות? תגיד, או בערב, או בכל לילה ולילה מ8 הלילות. אך כפל לשון זה נדרש כדי ללמד אותנו, כי אנו מדליקים נרות בכל לילה, אך איננו מוסיפים מדליקים גם בבוקר, כפי שעשו במקדש. כן, אנחנו מדליקים רק דווקא בלילה, ולא בבוקר. הסיבה לשמיטת הדלקת נרות ביום היא העובדה שאת נרות חנוכה מדליקים להראות ולגלות הנס, אך לא ניתן להבחין בנר הדולק ביום. דשרגא בתאירא מאי הני, כן? אז בעצם אומר לנו, עניין, מה זה עניין להדלקת נרות חנוכה? זה פרסום הנס. וביום לא יהיה פרסום נס בהדלקת נרות, אף אחד לא יראה את הנר דולק ביום. אז העיקר הוא פרסום הנס, זה לא חיקוי של מה שהיה בבית המקדש, אלא זה פרסום הנס, ולכן אין עניין להדליק בבוקר. לדעתו של הרמב"ם, נכנסו החשמונאים אל המקדש בבוקר יום כ"ה, מיד הדליקו את המנורה, כן? אבל עדיין, חוזרים לשאלה הקודמת, למה זה לא מתחיל בבין הערביים? כי הם הדליקו כבר בבוקר. כבר בבוקר של כ"ה הדליקו, כי לא מדליקים רק בין הערביים, כן? בין כ"ה לכ"ו, אלא מדליקים את המנורה גם בבוקר, אז כבר בכ"ה היה את הנס. ומיד הדליקו את המנורה, כפי שנאמרתו, נרות המערכה, כן? שהם כל הזמן צריכים להיות דולקים. מאוחר, אחר הצהריים צריך השמן לעזול. אך הם מצאו כי לא חסר דבר והמידה הייתה מלאה. על כן נקבעה חנוכה ליום כ"ה בכסלו.
כן, אז הם היו צריכים להגיע אחר הצהריים, לבדוק שכבר אין שמן, אבל לא. עדיין היה מספיק שמן לעוד יום ולעוד יום. אז בעצם אנחנו רואים פה, הרמב"ם פה מדבר איתנו על איך נעשה הנס, ומתי נעשה הנס, כבר בבוקר של קפה. הלכה שלישית, כן, הרמב"ם נכנס להלכה השלישית בהלכות חנוכה, שזה כבר יותר, כבר כאן הרב סולובייצ'יק ייכנס יותר לפרטי ההלכות, כלומר, זה כבר פחות סיפור חנוכה, אלא יותר הלכות חנוכה, כי עד עכשיו זה הרמב"ם תיאר לנו את מה שקרה בחנוכה, עכשיו הוא מתחיל להיכנס להלכות חנוכה לפרטי ההלכות, וזה גם מעניין לראות איך מדייקים דברים. ומפני זה התקינו חכמים שבאותו הדור, שיהיו 8 הימים האלו שתחילתם מליל 5 ו-20 בכסלו, ימי שמחה והלל, ומדליקים בהם הנרות בערב על פתחי הבתים בכל לילה ולילה, ב8 הלילות הללו להראות ולגלות הנס. כן, אז זה כבר, מפני זה, מפני כל הסיפור שסיפרנו, על המלכות, על הניצחון, על נס פך השמן, אנחנו מתחילים מקפה כסלו להדליק 8 ימים מנורות בכניסה לבתים. ומה העניין? להראות ולגלות הנס, כן? זה העניין. כאן עוסק הרמב"ם בהגדרה של מונחים. בחנוכה מקיימים 2 מצוות, קריאת ההלל והדלקת הנרות. את הראשונה מקיימים בבוקר, את השנייה בערב. לא ניתן לקיים את הדלקת הנרות בבוקר. כלומר, הגמרא דשרגא בתאיר אמרה, כן, נר בצהריים, מה זה מועיל? על כן מוגבלת הדלקת הנרות לערב. בעוד היפוכו של דבר נכון לגבי ההלל, שאותו קוראים בבוקר. אין אלה 2 מצוות נפרדות. כן, זאת ראינו בתחילת המאמר, אם אתם זוכרים, שהוא דיבר שזה דרך להלל, זה על ידי הדלקת הנרות. כלומר, שזה מעשה מצווה וקיום מצווה. כלומר, הקיום זה להודות ולהלל להשם, על ידי מה? על ידי הדלקת הנרות. אין אלה 2 מצוות נפרדות. בסופו של דבר אין מצווה אחת, מצוות פרסומי ניסה. מצווה זו מתבטאת וניתנת לביצוע ב2 דרכים, על ידי קריאת ההלל ועל ידי הדלקת הנרות. חז"ל הראו שיש לפרסם את הנס ב2 דרכים, באמצעות 2 שיטות, בדיבור, אמירת מילים, קריאת ההלל, ועשייה הדלקת הנרות. אך שתיהן מייצגות חובה אחת שיש לקיימה. רוצה לומר, פרסום הנס. ועל כן ייתכן מאוד שאם אדם ידליק נרות אחרי שמית את ההלל, או היפוכו של דבר, יקרא את ההלל ולא ידליק נרות, הרי הוא מקיים את המצווה באופן פגום, משום שמוטל עליו לעשות את השניים, להדליק נרות בערב ולקרוא את ההלל בבוקר. בעצם זה 2 חלקים של המצווה, קריאת ההלל והדלקת הנרות. בשל כך כותב הרמב"ם כי ימי החנוכה נועדו להיות ימי שמחה והלל, ומדליקים בהם את הנרות בערב, בכל לילה ולילה מ8 הלילות. אפשר בהחלט שנשמע כאן אות, ודברי הרמב"ם אינם מדליקים את הנרות בערב, אלא ושמדליקים בהן הנרות. הוא כבר מנסה לדקדק בתוך הרמב"ם ולהוסיף אותיות. ימי שמחה ושמדליקים בהם נרות וזהו. בין כך ובין כך משמעות הדברים איננה משתנה באופן בסיסי. בקביעה הלכתית אחת תקנו חז"ל 2 מעשים, הלל והדלקה, כן, נועדו למדליקים בהם, כאילו הדלקת נרות זה חלק מההלל. אך הם מייצגים מצווה אחת, מצוות פרסום הנס. דיונו של הרמב"ם בדיני ההלל הוא מוזר למדי. כאשר הוא מציג את דיני חנוכה, הוא מקדיש כמעט פרק שלם לדיני ההלל. האם לא הגיוני יותר היה להחליט דינים אלו בהלכות תפילה? כן, למה אל דיני הלל, כן, פרק ד' של הלכות חנוכה, או לא, זה פרק ג', כלומר, מפה והלאה מדבר על הלכות הלל, אם אני זוכר נכון, פרק ד' זה הלכות מצוות חנוכה. למה זה נכנס להלכות חנוכה? כלומר, יש הלל בפסח, זה חלק מהתפילה, כלומר, הלכות מוסף, הוא לא הכנס לחגים, אז למה הלל הוא מכניס בהלכות חנוכה? אין לו הגיוני יותר להחליט דינים אלו בהלכות תפילה, ועם זאת, בכל דיונו בהלכות תפילה, אין הרמב"ם מזכיר את ההלל ולו פעם אחת. כאשר הוא דן בחנוכה, לאחר שהוא מסביר מהי חנוכה, הוא מציג את המצוות הכרוכות בה, סודר הרמב"ם לדיון המוקדש אך ורק להלל. מדוע כאן? אין קוראים הלל בסוכות, בשבועות ובפסח, כלומר, למה מצוות הלל, כלומר, כל פירוט של מצוות הלל, הרמב"ם מזכיר בהלכות חנוכה. שאלה טובה, שאלה שצריך לתת עליה את הדעת. אומר לנו הרב סולובייצ'יק, ישנו הבדל אחד בין חגים אלו לבין חנוכה.
בשאר החגים אנו קוראים את ההלל, אך הביטוי המעשי לקדושת היום איננו בא באמצעות ההלל בלבד. כן, ההלל הוא לא מרכזי, הוא תוספת. בפסח למשל, ישנן מצוות נוספות רבות, דרכים נוספות רבות לבטא את קדושת היום, על ידי ביעור חמץ, אכילת מצה, הקרבת קורבן הפסח. בחנוכה אי אפשר בלא הלל. הוא וחנוכה מהווים יחידה אחת, קיום המצווה של פרסום הנס. כלומר, המהות של חנוכה זה ההלל. זה המהות של חנוכה. זה לא המהות של פסח, זה לא המהות של סוכות. יש מצוות קריאת הלל בפסח ובסוכות. אבל בחנוכה המהות זה ההלל. בסדר, אז כאן הוא כבר נכנס לעוד נושא, אני רואה. כבר כאן הוא נכנס ממש לפרטי המצוות. ממש, אז בואו ננסה להספיק עוד נושא אחד, ואולי נסיים את המאמר, אבל נראה. מישהו רוצה להעיר משהו לפני כן? שאני קצת אנשום, אני... לא. בסדר. אז מצוות נרות חנוכה, כפי שראינו, נועדה להגדיל את פרסום הנס. כן, המטרה זה פרסום הנס. הרמב"ם כותב כי זמן הדלקת נרות חנוכה הוא עם שקיעת החמה. אבל אם שכח או הזין ולא הדליק עם שקיעת החמה, מדליק והולך עד שתכלה רגל מן השוק. לדעת הרמב"ם זה שקיעת החמה, כאילו, לא צאת הכוכבים, שקיעת החמה באמת. זה הרבה חולקים עליו, אבל... הזמן הוא משקיעת החמה עד שתכלה רגל מן השוק. פסיקה זו נדמה בהרחבה בגמרא. עד שתכלה רגל מן השוק, ועד כמה, אמר רבא בר בר חנא, אמר רבי יוחנן, עד דקאלה רגלא דתרמודאי, כן, רגלי התרמודאים. מי הם התרמודאים? מפרש רש"י. שם אומם מלקטי עצים דקים ומתעכבים בשוק עד שהולכים בני השוק לבתיהם משחשיכה ומעבירים בביתיהם אור. וכשצריכים לעצים, יוצאים וקונים מהם. כן, אנשים שמכרו עצים, ותמיד הם ידעו שהוא כמה שמגיעים הביתה בערב ומגלים, אנחנו עוד לא קנינו עצים, ואז הם יבואו אליהם. אז הם חיכו עוד קצת זמן, שכל אלה שגילו שהם שכחו לקנות עצים בחזרה מהעבודה, יקנו אצלם. היו אלה רוכלים נוכרים, אשר רגילים היו למכור עצים. הם היו האחרונים לצאת מן השוק. כל עוד לא עזבו אותם רוכלים את הרחוב, עדיין היה שעות להדלקת נרות חנוכה. לפי פירושו של רש"י, תלמודים נוכרים היו. ישנו עד מאוד שפרסום נס חנוכה מתקשר גם אל שאינם בני ברית, כלומר, פרסום הנס, כל עוד יש בחוץ, אבל מי? גויים. כלומר, הפרסום בכלל לא כלפי יהודים. צריך לפרסם את הנס גם לגבי הגויים, ואתה רוצה די חובה בזה. הגמרא איננה אומרת, כי האדם רשאי להדליק את הנרות כל עוד לקוחותיהם שתלמודים יוצאים עמהם. כן? זה לא כל עוד באים היהודים והם קונים מהם, אלא כל עוד הם שם. הגמרא מתמקדת בתרמודאים עצמם, עד שהם עוזבים את דרכותם ועוזבים את השוק. כלומר, גם אחרי שכבר עזבו, הלקוחות האחרונים היהודים חזרו הביתה, כל התרמודאים קצת מוספים את זה, חוזרים, עדיין אפשר להדליק, כי התרמודאי הזה, אותו גוי, יראה את הנרות. התשובה קשורה ככל נראה לאופיו של פרסום נס חנוכה. פרסום הנס של פורים מתבצע באמצעות קריאת המגילה. במה שנוגע לפסח אנו ממלאים חובת פרסום הנס באמצעות סיפור יציאת מצרים. את שני אלה קריאת המגילה וסיפור יציאת מצרים ניתן לבצע רק באמצעות תלמוד תורה. בפסח אנו עוסקים בלימוד תורה שבעל פה, על ידי ביאור ופירוש קטעים הפותחים בארמי עובד אבי. פורים אנחנו קוראים את המגילה שהיא חלק מכתבי הקודש, תורה שבכתב. כאשר האמצעי או הכלי לשם פרסום הנס היא התורה. אין אנוכרים חלק בה, כן? אם זה על ידי לימוד תורה, זה לא פרסום כלפי אנוכרים, זה כלפי פנים, כלפי בני הברית, יודעי התורה. אין למי שאינם יהודים זיקה אל התורה. היא איננה שלהם. תורה ציווה לנו משה מורשה קהילת יעקב. אך בחנוכה אין פרסום הנס מושג באמצעות לימוד תורה. בחנוכה פרסום הנס נעשה באמצעות החושים, בראיית נר חנוכה. אדם רק מדליק נר, הוא מציג אותו ברבים. המסע של פרסום הנס מיועד גם אל הנוכרים. כן, פרסום נס חנוכה זה נס גם שמיועד לגויים. ניתן להציע הסבר נוסף, דרשני פשוט עד מאוד. אנו לא צריכים להודיע לאומות עולם כיהודים לוחמים למען הישרדותם הפיזית. היהודי כמוהו ככל אדם אחר, הוא בעל דחף טבעי להישרדות פיזית. דבר זה נכון אפילו בממלכת החיות. אבל חנוכה הייתה מלחמה למען הישרדות רוחנית. על הגויים לדעת כי היהודים מוכנים להילחם, ומסוגלים להילחם למען גאולתם הרוחנית. כי המסר שלנו כאן מיועד לשאינם יהודים וליהודים כאחד. כלומר, אמרנו כאן דבר גדול. למה צריך לפרסם את הנס לגויים? שידעו, אנחנו עם ישראל,
אנחנו גם על היהדות נלחמים, גם על הרוחניות נלחמים. רואים את הנרות חנוכה? נרות חנוכה זה על זה שרצו לא להרוג אותנו, רצו להמיר את דתנו. על זה אנחנו נלחמים, שתדעו על מה אנחנו מוכנים להילחם, ועל מה השם עושה לנו ניסים, לא רק על הקיום הפיזי, שזה כל יצור חי נלחם על קיומו הפיזי, אלא גם על הקיום הרוחני. אנחנו מוכנים לצאת למלחמה, וזה מסר לגויים, שצריך לפרסם לגויים. ונושא אחרון קצר, זה על מזוזה מימין ונר חנוכה משמאל. אנחנו רואים כבר שאנחנו כבר לא על הסדר של הלכות חנוכה, אלא פה שאספו את המאמר הזה, הביאו כבר רעיונות נוספים מכל מיני שיעורים שהרב סולובייצ'יק העביר, שנובעים מתוך הלכות חנוכה לרמב"ם. הרמב"ם אומר לנו, כי את נרות חנוכה צריך אדם להניח על פתח ביתו מבחוץ, בטפח הסמוך לפתח על שמאל, נכנס לבית, עד שתהיה מזוזה מימין ונר חנוכה משמאל. כן, זה כולנו יודעים, איפה מדליכים את נר חנוכה, כאשר הפתח של הבית יוצא לרשות הרבים. וגם כאן עושה הרמב"ם בהגדרת המונחים, לא רק בתיאור המקום שבו יש לקיים את אותן מצוות. כן? המזוזה ונר חנוכה, על שמאל נכנס לבית, זה לא רק על פתח ביתו. המזוזה ונר חנוכה שונים מיתר המצוות בבית מצוים שבהם. שניהם מצוות שעל הגברא מוטלת חובות המוטלות על הפרט, אך לא מצוות שבגופו. מעשים שעל האדם לבצע באופן אישי ובעצמו. כן, אני צריך לעשות, זה מוטל עליי, אבל אני לא חייב שאני דווקא אעשה את זה. עכשיו אחרת, על האדם לדאוג לכך שבפתח ביתו תהיה מזוזה, ועליו להבטיח שבתו יאיר נר. שדלק בידי אדם הרואים מבחינה הלכתית לעשות כך, כן? אני צריך לדאוג שיהיה מזוזה, לא משנה אם הרב קובע לי את זה, או אם אני קובע את זה, אני צריך לדאוג שיהיה נר חנוכה על פתח הבית, לא משנה אם אני הדלקתי, או שאשתי תדליק, יצאתי ידי חובה. אז זו מצווה שמוטלת עליי, אבל אני יכול לקיים אותה על ידי אחר. עכשיו כאן חובת גברא, חובה אישית, אך קיום המצווה מבצע עד ידי שהבית מצוות קרוי במה שהוא חייב. עוד המשותף אין מזוזה ואין לנר חנוכה. ומותר לי לומר, כאשר הנהיגו חכמינו את ימי החנוכה, הם הרחיבו את מצוות המזוזה, כך שבית ישראל חייב לקיים שתי מצוות, המצווה מדאורייתא של מזוזה, וזו מדרבנן של נר חנוכה. כלומר, זו מצווה של משהו שקושרת את הבית. הנה, אנחנו בסוף המאמר. בדברו על מצוות נרות חנוכה כותב הרמב"ם, וצריך אדם להיזהר בה כדי להודיע הנס. באותה לשון הוא מדבר על המזוזה. חייב אדם להיזהר במזוזה, וכל זמן שייכנס ויצא, יפגע בייחוד שמו של הקדוש ברוך הוא. כן, אז זהירות, להיזהר בנר חנוכה להודיע את הנס, להיזהר במזוזה, כלומר, עניין של זהירות. חז"ל הנהיגו את נר חנוכה כהרחבה של מצוות מזוזה. זה כבר חידוש, זה המשך של מצוות מזוזה. כך שאדם שנכנס לבית יזכר בשני עניינים, ייחוד השם המסומן לימודי מזוזה והשגחה פרטית הנרמזת בנר. על כן שם ראה מתוקמו של הנר בפתח הבית כחלק מעצם הגדרת נר חנוכה. הנר הוא להיות מונח ליד הכניסה, משום שיחד עם המזוזה, הם עושים יחידה אחת, מזוזה מימין ונר חנוכה משמאל. כלומר, יש קשר מהותי, לא רק המיקום, אלא יש קשר מהותי בין מזוזה לנר חנוכה. שתיהם ומזכירים לנו בכניסה לבית את עניינים ברומו של עולם. בסדר גמור. אז הנה, סיימנו את המאמר, בסופו של דבר הצלחנו לסיים אותו עד חנוכה. ורואים פה קצת, אם אנחנו מדברים על השיטות של הרב סולובייצ'יק, אז אנחנו רואים פה באמת איך הוא לוקח את ההלכות, במיוחד רמב"ם, מדקדק בהם, מוצאים אותם רעיונות. זה קצת מאמר שונה, שהוא באמת, לפעמים זה קצת וורטים. היו פה וורטים. לא הכל זה דבר מהותי ורעיונות זה, אבל זה דבר שמתוך ההלכות, להסתכל בהלכות ולהבין מהם רעיונות, זה דבר שמאוד משולב בתורתו של הרב סולובייצ'יק. אז זו הדוגמה היפה. לכך במאמר הזה, אמרנו עליו בערך 4 שיעורים או 3 שיעורים, אני לא זוכר כמה. וברוך השם, גם הספקנו לסיים מאמר שלם של הרב סולובייצ'יק. אז דבר ראשון, תודה רבה שהקשבתם. שכוייך, וחג חנוכה שמח, בשורות טובות. כל טוב. בעזרת השם, שבוע הבא נמשיך כבר לחזור לעניינים של
של המקורות הביבליוגרפיים של הרב סולובייצ'יק, ונראה לי שנדבר על מקרא, כי זה קשור גם לפרשות השבוע, אז שיהיה גם רעיון על פרשת השבוע. אז נדבר כבר בעצם בפרקי השבוע. חזק ברור. כל טוב. כל טוב.